אז מה אישה צריכה לעשות כדי לקום בתחיית המתים? להחזיק את בעלה שלומד תורה, אז ממילא הם שותפים. את הבנים שלה שולחת לתלמוד תורה, אז ממילא היא שותפה בתורה של הבנים שלה. או להבדיל, הבאתי מקורות גם מהחפץ חיים ועוד מרבותינו הראשונים, שאישה שהולכת בצניעות וחם לה ומגרד לה ונוטף ממנה זהה, הזהה הזה זה הטל שיקום לה בתחיית המתים. זה מה שהיא צריכה כדי להתעורר בתחיית המתים. ולא כמו הפאות של ימינו, שאנשים היום, היום יצא משהו חדש, לא מספיק הפאות, עד היום סבלנו מהם, עד היום, ואני לא יודע על מה בכלל ספרדים מסתומכים, גם שכנזיות, מה שהתירו פאה זה שיער ליפה, מה שהגמרא אומרת יוצאת לחצר, לא לרשות הרבים, זה מטטה על הראש שלה, רואים שזה מטטה, שיער קש, ראיתם פעם שיער קש שמתחפשים לדחליל בפורים? זה היה השיער של פאות של פעם, היום השיער שלה יותר יפה ממנה, היה איזה אחד אומר לי, ראיתי איזה בחורה, בת 20, פתאום הוא מסתובב, הוא רואה איזה אחת בת 80. השיער הוא באמת מטעה. ומי תראה את הדבר הזה? פאות גולשות, פאות מסולסלות, פאות, אני הייתי פעם ברכבת, אז היא מדברת עוד בקולי קולות הבחורה. אני אביא לך את הפאה, תעשי לה פסים? איזה פסים? על מה את מדברת? ואיפה הבושה שלך? לאט כולם באוטובוס, חילונים גם שומעות, מכולם צחקו עליה. תעשה לה פסים. אבל עכשיו יצא משהו חדש, שנאמר גם כן, אבל יצא משהו חדש, שפאה בהזמנה אישית, custom made, עם לייס שקוף. מה זה custom made? היא באה למכון, לברברה שופ שמה, ובאה למכון, מודדים לה בדיוק את הצורה של הראש. מה הצורה של כל הראשים שלנו זה? יש ראש בוחרי, ויש ראש עיראקי, ויש ראש אשכנזי. כל הצורות שונות, כל אחד משתנה, פרצופיהם שונים, דעותיהם שונים, ברכות דף נונחה. מודדים לה את הראש מכל הכיוונים, ועושים לה פאה מיוחדת לפי המידות. ככה שאף אחד בעולם לא יוכל להאמין שזה פאה. ועוד לייס שקוף, שהפס הזה שיש לה למעלה בראש, הוא יהיה שקוף ככה שזה ייראה את הקרקפת שלה, שזה ייראה הכי טבעי בעולם. היה איזה אחד חרא פה את כל האוטובוסים בירושלים, הוא מילה פאת קסטם, לייס שקוף, תצחקו על מישהו אחר, לא על הקדוש ברוך הוא. ואני כל כך מחזיק את ידו בזה שהוא עשה דבר כזה, וצריך להוקיע את זה. ולמה הרבנים לא מדברים על זה? למה? אתם יודעים למה. תלכו, תסתכלו ימינה ותסתכלו שמאלה ותבינו למה. אני הלכתי פעם קודם כל יביע עומר אוסר את זה בתכלית, חלקי סימני באבן העזר, והרבה רבנים ככה, ואנשים שמחזיקים יביע עומר, אנשים שלהם עם פאות. ואני פעם שאלתי שמה באמריקה, לא שאלתי את זה בארץ, כי מי תדבר, אבל שאלתי באמריקה, תגיד לי, אתם הולכים כמו הרב עובדיה? אנחנו כמו הרב עובדיה, כל כמו הרב עובדיה, שערה מראשו לא טיפול ארצה, משהו אומר כל מחת אנחנו, ומתווכח איתך, זה מה שהרב עובדיה התכוון, לא מה זה שהוא התכוון. אמרתי לו, הכל? הוא אומר לי, 100% לא תמצא אותי בכלום. אמרתי לו, הרב, מכילה, בינינו, אתה יודע, אני לא מדבר עכשיו בציבור. בינינו, תגיד, אשתך מכסה את הראש שלה או הולכת עם פאה? אמר לי, הולכת עם פאה. אמרתי לו, והבת שלך נשואה, הולכת עם פאה. ולכולם, לא רוצה להגיד שמות, אני עומד לי פה על קצה הלשון, כולם שחקנים של כאילו האליטה של עם ישראל. אתה רואה השמות הכי מפוצצים שאתה יכול לשמוע עליהם ברחוב החרדי, בטרנקלינים של הרחוב החרדי, אתה יכול, השמות הכי מפוצצים, פאה. עכשיו מלא פאה, תלכי, כשאני הייתי ילד קטן, לקחו אותנו לכפר חב"ד לעשות מצות לפסח. כל הנשים היו תומות אחת לשנייה. כולם היה להם את הפאה קרה. אתם זוכרים את הפאה קרה הזה? טוטו קרה, ליברל? אז כולם היו עם אותו קרה. היית רואה את זאת, את זאת, את זאת, אתה לא יודע מזאת אשתך. מאחורה כולם נראות אותו דבר. לבושות צנוע וקרה. היום כולם קרה? מדורגות, מדורגים, וכל מיני כאלה. וזה לא נגמר עם הפאה. זה בא עם כל החבילה. עם הבגדים הצמודים, עם הזה. אז איפה את רוצה שיהיה לך ילדים צדיקים? על מי את עובדת? על מי את עובדת? אני הראיתי, אמרתי לאיזה אחד, אמרתי לו, תשמע, ראית מה כתוב על האוטובוס? אומר לי, מה? אמרתי לו, כתוב, תצחקו על מישהו אחר, לא על הקדוש ברוך הוא, פאת קסטם ולייס שקוף. למה אמרתי לו את זה? כי אשתו הולכת עם זה. הוא אומר לי, רק שאשתי לא תראה את זה. אמרתי לו, יא רבי, רק
שאשתו לא תראה את זה. אמרתי לו כדי שאשתו תראה את זה. אתה מבין לאן הגענו? אז זהו, אחרי זה ישאלו למה הבנים שלנו לא צדיקים. למה לא צדיקים? כי חזל מבטיחים שכל אישה שהיא צנועה, אז הילד שלה יצא תלמיד חכם. בדף ממזיין, במסכת יומה, כל קמחה קמחה ולא קמחה זה קמחית. ולמה זכתה קמחית שיש לה 7 ילדים כהנים גדולים, שדבר כזה בסטטיסטיקה זה לא מסתבר? אלא מה? כי הייתה צדיקה. שהייתה מכסה את השערות ראשה, שהייתה מסתרקת, לא הייתה רוצה שקירות ביתה יראו שערות ראשה. וארבע עמות שלה, ארבע עמות שלה, בחדר, לבד. גם אז הייתה צנועה. אז מה אתה רואה? שככל שהאישה יותר צנועה בבית, אז הילדים יצאו יותר צדיקים. וזה חובה על הגבר להוכיח. הייתי במיימי, ראיתי איזה אחד, בן אדם יקר, בא לשיעורי תורה, הכל באמת אדם טוב, אני לא חלילה מבקר, אני רק אומר את זה כדי שנלמד. הוא הולך לך עם חולצה צמודה, כדי שיראו את כל הבליטות שיש לו שם, כל הבליטות למיניהם. אמרתי לו, תגיד לי, איפה הציצית שלך? או שמה הציצית בצורת הבליטות? זה באמת משהו חדש. או שזה כמו עלייס שקוף, ציצית שקופה, שאי אפשר לדעת אם זה קיים שם או לא קיים. אמרתי לו, איפה? אמר לי, לא, לפעמים אני שם חם, מיימי חם. אמרתי לו, בינם יותר חם. על מה אתה לא מפחד? עכשיו, איך אתה רוצה שאשתו תשים כיסוי ראש? פעם שאלתי אותו, למה אשתך לא הולכת עם כיסוי ראש? בוא'נה, אם אתה תשים ציצית, אז אשתך תשים כיסוי ראש. היא תראה שאתם חרדים. אבל כשעושים כביש עוקף יריח, או מה שמתאים דתי לפי דעתי, או מסורתי, מה שנקרא, אז אחרי זה אל תתפלא.